יצאנו בבוקר, ראינו שהלמ"ס פרסמה שבמדד החברתי והכלכלי, השכונה הכי עשירה בארץ זה פארק צמרת בתל אביב, והכי ענייה בארץ רמת אלחנן בבני ברק. יצאנו עם רעיון לשתות קפה בפארק צמרת בתל אביב, ואז לשתות קפה ברמת אלחנן בבני ברק ולראות את ההבדלים ואת הפער. ככה להמחיש את זה, להביא את זה בעין. ומה שיצא, כמו שלימדו אותנו תמיד להשוות בין תפוחים לתפוחים, החלטנו תוך כדי תנועה שאנחנו נקנה קילו תפוחים בפארק צמרת וקילו תפוחים בבני ברק ברמת אלחנן, במקום הכי עשיר בארץ והכי עני בארץ. שם זה עלה לנו 25 שקל לקילו, ופה 13 שקל לקילו. איזה תפוח יותר טוב? פרשנות שלכם, פינק ליידי. אותו טעם, סיפור אחר. שלום לך צדיק, מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם. רמת אלחנן בבני ברק. כן. ולראות מה ההבדל בין קילו תפוחים ברמת... איפה קנית אותם אבל? קנית במקום הכי יקר. 25 שקל, 25 שקל לקילו. תקשיב לי טוב. אז... תרד למטה לסופר. לא, לא. אני אומרת לך, אתה תאכל תפוח אחד ותראה איזה פירות וירקות עם טעם יש. אז קודם כל אני בטוח, שאם הוא מביא פירות ויש לו זה, אני בטוח. אבל מה שמעניין אנשים בסוף, או מה שמעניין אותנו לפני אנשים, זה לבדוק איך, אגב זה באמת יצא עכשיו דרך הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, השכונה הכי יקרה בארץ, הכי עשירה, פארק צמרת, והכי ענייה פה ליד רמת אלחנן בבני ברק. ומעניין, תפוחים פה 25 שקל לקילו, נחשי כמה יעלה שם. את חושבת? אני לא חושב. אני לא חושב. אז את יודעת מה אומרים בשיווק? את יודעת מה אומרים בשיווק? זה פשוט תפוח עם סיפור. פה נותנים את התפוח עם סיפור, ושם התפוחים בלי סיפור. אותו טעם. התפוחים אני מסכים איתך, אבל עגבניות ופלפלים וזה שונה. קילו תפוח, פארק צמרת, השכונה הכי עשירה בארץ, 25 שקל לקילו. שוב, 25 שקל לקילו תפוחים, השכונה הכי יקרה בארץ. בום! בואו נצא לקנות קילו תפוחים ברמת אלחנן, השכונה הכי ענייה בארץ. בואו נראה מה העלות של זה. הנה הבחור של המכולת הגיע עם הקולה, נעזור לו. עזרה צדיק? עזרה? נחשו כמה? 13 שקל. קילו תפוחים 13 שקל. אותו תפוח, פינק ליידי. קילו תפוחים שמה. 12 דקות נסיעה מכאן, 25 שקל. תפוחים בפארק צמרת, תפוחים ברמת אלחנן. תפוחים מפארק צמרת ותפוחים מרמת אלחנן. בבקשה. כך. נשאיר לי גם אחד. לך לתת את זה. דקה, אני חוזר, נותן להם את זה. סיימנו להשוות בין תפוחים לתפוחים היום. תודה רבה שאתם צופים. תעקבו אחריי וכל השיט הזה שאומרים בדרך כלל. אוהב אתכם. האמת שאני עושה את זה בשבילכם.
לא, אז רגע, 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 אל תברח, אל תברח, אל תברח. מה עשינו היום? היום יצאנו לבדוק בווידאו תפוחים בתל אביב ותפוחים פה בבני ברק, מה יותר טעים וכמה עולה. פה חצי מחיר, אותו טעם. ברוך השם. העיקר הכל בסדר. ברוך השם. הכל טוב. תודה.